מיהו אלוהים? האם הוא נגלה בפני בני האדם? אדוני אלוהים נגלה בפניי לראשונה כשהייתי בת 8. ראיתי אותו בדמותו האנושית, בעל זקן לבן אבות, בגדים לבנים ובקול רך ונעים. מאז נפגשתי ושוחחתי עם אלוהים פעמים רבות. אלוהים מעביר דרכי מסרים עבור גאולה. את המידע שאדוני אלוהים מעביר לי, אני בודקת ברלוונטיות של הזמן הקולקטיבי בו אנו נמצאים. אלוהים הוא שופט, הוא הדיין של האנושות. תפקידו לעשות שיפוט עליון עבור בני האדם ובעלי החיים בכוכב ארץ. כחלק מתפקידו, אדוני אלוהים המכריע ומוציא לפועל של דיני כרת ודיני בכורות, כלומר דיני חיים ומוות. אלוהים העביר לי מידע רב לתמיכה, ריפוי ועזרה, עבור חיים חדשים, טובים וחופשיים, עבור כולנו. לצפייה במידע נוסף, מידע לריפוי ותוכנית ליציאה לחופשי, אתר תדר ישראל, גם בעברית.